שלום, שלום, שלום לכם. שלום. שלום, שלום, שלום. שלום. כן, סורן שמח מאוד להיות פה. מבקש מכולם כבר עכשיו, אם אפשר, רק לוודא שאתם מרגישים בנעימות. בסדר? אז אם ישנה איזו התנגדות או חוויה שלי, נוקשות בידיים או ברגליים או איפשהו, שלום, ידע. אז רק בבקשה לגעת במקום קצת. תנו לנו את האפשרות לתת לכם. אנחנו מאוד מחכים לרגעים האלו. אתם לא נותנים לנו את האפשרות הזאת יותר מדי. אז בואו ננצל את המפגש הזה גם כן בשביל שנוכל להעניק לכם. יש פה הרבה ישויות. לא רק סורן נמצא פה. חשוב מאוד לסורן להזכיר את זה. סורן הוא אך ורק בערב הזה דובר של הישויות שנמצאות פה. אתם מלווים בעצמכם. יש פה כאלה אלו שהגיעו עם הישויות שלהם, ויש פה כאלו שהגיעו ללא ישויות והגיעו ישויות היום למענם. אז בבקשה תניחו לנו לתת לכם, בסדר? סורן שמח מאוד להיות פה פעם נוספת, רק רוצה לראות שלום, ילדה שלום. ואם מישהו חש צימאון ומים, יש פה מים באמצע, אז לא להתבייש לבוא ולקחת מים במהלך המפגש. בסדר? מים זה חשוב לנו מאוד, גם כן, במיוחד שאנחנו הולכים לדבר על נושא כל כך רגשי היום, ומים כמובן זה רגש, אז זה תמיד עוזר לחוויית הקבלה של האינפורמציה, וגם לחוויית הקבלה הרגשית, שאתם מלאים בכמות נכונה, לא יותר מדי ולא פחות מדי, במים. אז אנחנו נתחיל, לא נחכה יותר מדי, יש לנו נושא משמעותי מאוד לדבר עליו היום. דיברנו עליו בעבר, ובאמת שדיברו עליו משחר הקיום, אפשר לקרוא לזה קיום אנושי, כי גם כאשר היו כאן בעולם הזה ובעולמות אחרים, או בכל מקום שהוא מימד שקיים סביב אנרגיה של זמן ומרחב, הנושא של הרגע הוא כל כך משמעותי. אתם לא הראשונים שמעלים את הנושא הזה ולא האחרונים, לחיות את הרגע, להיות ברגע, המקום שנמצא שבאמת הוא היחידי שקיים הוא הרגע, בו הכל מתחולל כמו שאתם רואים סביבכם, ומאוד משמעותי לנשמות המתפתחות, לנשמות שרוצות לחוות חוויה של טוב בחייהם, ומתוך זה גם ללמוד את הסוד הגדול, שהוא בכלל איננו סוד, אבל את המידע הרוחני הזה, ולהצליח לחיות על פיו. זה מאוד משמעותי שכל אחד ממכם, כל אחד מהנוכחים פה, יעשה את המסע שלו לעבר הרגע, וזה מסע לא פשוט בכלל, בגלל שהמסע הזה ידרוש ממכם בסופו של דבר ויתורים, הרבה מאוד ויתורים, לא שום דבר אחר. ככל שאתם מבטרים יותר, כך אתם נמצאים ברגע יותר. אז בואו נקל על המושגים קצת. אנחנו קצת נעלה את המודעות לגבי בכלל מה זה הרגע, ומול מה אתם מתמודדים, ומה בעצם הכלים הבסיסיים שיש לכם על מנת להיות ברגע, ומי שיהיה מוכן היום, ואנחנו נדבר על זה בפתיחות מאוד גדולה, איך אפשר לחוות את הרגע יותר ויותר. הרגע הוא הרגשה. דבר ראשון, בגלל זה הרבה מאוד אנשים שאומרים, על מנת שיהיה ברגע, עליי להסתכל על הציפורים עפות ולהתעקש להסתכל על הציפורים עפות, או עליי להתבונן על העץ גודל ולהתעקש להתבונן על העץ גודל. ברוב המקרים הם פשוט התבוננו על הציפורים העפות והם יראו עץ שלא גדל מול עיניהם. זה לא נגמר במקום הזה, ממש ממש לא. בשביל להיות ברגע, בשביל להגיע לאנרגיה שאותה אתם מחפשים, חשוב מאוד שאתם תזהו את הרגע כהרגשה. כאשר אנחנו מדברים על רגע, אנחנו מדברים על הרגשה שאפשר לכנות אותה בפשטות ובענווה נעימות. נעימות, לא משהו ממעבר לזה. לפעמים הנעימות היא עמוקה יותר, ולפעמים היא גבוהה יותר, לפעמים היא ישנונית, ולפעמים היא מלאה במרץ, ולפעמים יש בה איזושהי הערה מאוד גדולה לגבי תבונה מסוימת על החיים, על המודעות האנושית או המודעות שלכם, אבל ברגע עצמו, דבר שתמיד קיים בחוויה של הרגע הזאת, הרגשה של נעימות. ואם אתם תזכרו את זה, ובאמת תזכרו את זה, לא כאילו, אלא באמת תחתרו לעבר הרגע ותחליטו החלטה שאתם כל הזמן בודקים את עצמכם בחוויית הרגש, כל הזמן. עליי להיות ברגע, אני רוצה להיות ברגע, אני רוצה לכן להרגיש נעים, אני רוצה להרגיש טוב. ותשאלו את עצמכם איך אתם מרגישים, איך
אני מרגיש, איך אני מרגישה, מה עליי לעשות או לא לעשות, לוותר, להניח, ליצור, או לפעמים אפילו גם לכאוב או להביע בשביל להרגיש את הנעימות. מה עליי לעשות? תמיד ישנו פתרון. הרגע תמיד כולל את הפתרון עצמו, ולרוב, באמת ברוב המקרים, הוא יהיה כואב בהתחלה. והוא יהיה לפעמים אפילו כואב מאוד. כי מה שמוציא אתכם מהרגע שוב ושוב ושוב, זה האגו שלכם שרוצה דברים שאינם נמצאים בחייכם במקרים מסוימים. או רוצה להגיע רחוק, או רוצה שיראו אותו וישמעו אותו, או רוצה שמה שהוא חושב על עצמו, שמה שהוא רואה על עצמו, יתברר כנכון גם כלפי אחרים. זה הרבה פעמים האגו מה שהוא רוצה. הוא רוצה שמה שהוא חושב על עצמו, כי הוא יפה ונחמד וחכם, הוא רוצה שגם החברים יחשבו. ואז הוא מתעסק בזה, הוא מנסה להנציח איזושהי תמונה שיש בראשו בגלל שהוא חושב שעליו להגיע לאן שהוא חושב שבשביל להרגיש נעימות. מטרת האגו בסופו של דבר היא מטרה הפוכה שכזאת, כי הוא כן רוצה להרגיש בטוב, אבל הוא איננו רוצה לעבוד על מנת להרגיש בטוב. זה ההבדל בין האגו מהרבה בחינות לבין דיוק ובין הרגש האנושי שלכם. הוא איננו רוצה לעשות תהליכים כואבים בשביל להרגיש בטוב. הוא מעדיף לעשות דברים אחרים, לשכנע, לצעוק, לדבר, להביע, לכתוב, לעוף למימדים אחרים, להוכיח את עצמו שוב ושוב, להיות צודק יותר ויותר. הוא עושה את כל מה שהוא יכול בשביל לחוות את חוויית השלמות האגואיסטית, שכמובן כמו שאתם צורה מקווה רובכם כבר מכירים, שכאשר אתם הולכים עם האגו יד ביד, אתם לפעמים תרגישו איזשהו פיצוץ חווייתי טוב שכזה, הנה אני גדול ויפה, הם אוהבים אותי. ובסופו של דבר, אחרי מספר דקות, לפעמים באותו הלילה ולפעמים באמת אפילו שניות לאחר מכן, אתם תרגישו צניחה והתפרקות וכאב מאוד גדול, כאשר אתם אתם תראו שמה שחשבתם שיש לכם בידיים איננו קיים. וזה תמיד קורה. תמיד קורה, ובעצם כל פעם שהאגו שלכם נמצא בפעולה, הוא מנסה בכוח גדול להגיע למטרה שהוא איננו יכול להשיג אותה. בסופו של דבר חשוב לו מאוד להגיד את הדברים האלו, שלא תחשבו לרגע שיש לכם כאן איזשהו עסק עם אנרגיה שהיא טובה. ממש לא. האנרגיה של האגו גרמה לעולם להיראות כמו שהוא נראה עכשיו. הוא יפה ונחמד, אבל הוא לא יכלול את המין האנושי, אם המין האנושי ימשיך לחוות את החיים שלו מתוך האגו. ולכן המסע לעבר הרגע הוא המסע לעבר הצלת העולם. כי כאשר אתם חווים את חוויית הרגע ואת הנעימות הפנימית, כאשר אתם הופכים ומפסיקים לנסות לשנות את העולם, כמו שאומר האגו שלכם, עליי לשנות את העולם, עליי להציל את העולם. לפעמים זה מגיע מתוך תובנה מאוד נכונה שאתם רוצים לעזור לעולם. אך שם בפנים הנחש האגואיסטים נכנס פנימה ואומר, אני אשנה את העולם גם בשביל לשנות אותו. אבל יזכרו אותי בגלל זה, יזכרו אותי לאלפי שנים. אני אצליח להיות הסופר הגדול, אני אביא את צורת טיפול החדשה, אני אכתוב איזושהי תבנית מנצחת על משהו, אני אהיה הכי טוב בכך, והכי טוב בזה, והכי טוב בזה. ואם המחשבה הזאת מתחילה לעלות כאן תנועה אגואיסטית שאומרת לכם שוב ושוב, עליי לעשות את זה או את זה? האם עליי ללכת לפה או לפה? מה המטרה שלי? האם עליי לכוון למטרה? האם עליי לדרוס את האדם הקרוב אליי בשביל להגיע למטרה? האם עליי להשקיע בילדים עכשיו או ללכת עכשיו לעבודה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? האם עליי להקשיב לאשתי או לא להקשיב אליה? או... מתחיל כאן דו שיח מתיש שממשיך וממשיך וממשיך וגורם לכם להרגיש מאוד עוד לא נעים. ושנים על גבי שנים אתם מעבירים עם הדו-שיח אל מול האגו. האמת שגלגולים אחר גלגולים. הגלגול הנוכחי הוא גלגול יוצא דופן. אתם נמצאים במגלשת התפתחות.
מתמודדים מול כל כך הרבה דברים בכל כך מעט זמן. אין ספק שאתם נשמות גיבורות, וסורן אומר את זה תמיד. כל מי שנולד בתקופה הזאת, בתקופת החלופה האלוהית לעבר נשיות, ובעצם שנמצא בתוך המהלך הזה המופלא של עליית המהירות של הקרמה, זאת אומרת הרגש יוצר מציאות יותר מהר מבעבר, וכל הזמן יותר ויותר אתם מרגישים לא נעים. המציאות תוכיח לכם שאתם מרגישים לא נעים. אתם מרגישים כן נעים, אתם המציאות תוכיח לכם שאתם מרגישים כן נעים, ועכשיו הרבה יותר מהמהר מתמיד, וזה הופך ונהיה מהיר יותר. הופך ונהיה מהיר יותר, זה מתחיל להיות משוגע לחלוטין. מי לא מרגיש שזה משוגע לחלוטין? ירים את היד מי שחושב? לא, הפוך. מי מרגיש שזה כן משוגע לחלוטין? כן, מי מרגיש שזה כבר מוגזם? אי אפשר כל הזמן לעבוד ולעבוד ולהשתפר ולהשתפר. מה רוצים מאיתנו? מי מרגיש את זה? להרים את היד. נפלא. נפלא. ומי שלא מרגיש את זה, ירגיש את זה. אם לא, הוא לא מרגיש את זה עכשיו, לאט לאט הקרמה גם תשיג אותו. הרטט הקרמטי הופך ונהיה כל כך קיצוני, וזה נהדר. זה נהדר. זה פשוט המקום הנפלא ביותר שאתם יכולים להיות בו. כי אין לכם ברירה אלא להשתנות. אין לכם ברירה בשביל לצאת בחיים מהגלגול המוזר הזה. עליכם להשתנות כמה שיותר. ואדם שאיננו מוכן להשתנות, זאת אומרת שהוא לא נמצא בדו-שיח אל מול הקושי ומשתנה אל מול הקושי, זה אנשים שבעצם אינם עושים שינוי, והרגש בסופו של דבר יהיה חייב להתבטא איכשהו. לכן אל תרגישו רע שקשה לכם. רק אם קשה לכם מספיק, אתם תלמדו איך לנוע בתוך הקושי, וקושי תמיד קיים. רק אם קשה לכם מספיק, אתם תדעו איך לפעול בשביל בכל רגע שעובר להתמסר לרגע הקיים, בשביל לחוות הרגשה נעימה יותר ויותר. כי זאת המטרה של כל הסיפור. מה אתם רוצים? להעביר עוד גלגול בהצלחה מטאורית? להיות חכמים, גיבורים, מפורסמים יותר ויותר? יש כל כך הרבה מפורסמים בהיסטוריה האנושית. יש כל כך מעט מאושרים. והמפורסמים האלה שהצריכו והובילו והיה להם תלמידים והיו להם קהל של מעריצים והלכו אחריהם, הם בסופו של דבר עברו עוד גלגולים ועוד גלגולים ועוד גלגולים ועוד גלגולים, כי זה לא פתר שום דבר בחוויית העושר. הם לא היו ברגע, הם היו בריצת מתמדת כל החיים. ואתם יודעים מה נפלא בתקופה הזאת, התקופה המיוחדת שאתם נמצאים בה עכשיו? שמי שלא יהיה ברגע, ומי שלא יחווה את הנעימות שעליה אנחנו מדברים, לא יגיע לשום מקום. זה היופי בנשיות. אי אפשר לעבוד עליה. בתקופה הזאת, ככל שהזמן יעבור, אנשים שחווים מצוקה ביומיום, ורצים מתוך מטרה, ומניסיון להיות גדולים יותר, ודורסים אחד את השני, ומרגישים מצוקה רגשית שהם מתעלמים ממנה, או לא מקשיבים לרצונות הפנימיים של הרגש שלהם. אנשים כאלו, לא תהיה להם ברירה אלא להישאר מאחור. זה לא שמישהו יעשה להם משהו. הנשמות שלכם שבאו להתקדמות מטאורית בגלגול הנוכחי, ידאגו לכך ששום דבר לא יקרה, עד שהאנשים האלה שאומרים הכל בסדר, הכל בסדר, ירגישו שלא הכל בסדר. כי גם הם חלק מהגל האנושי שדורש שינוי עוד ועוד ועוד, ומבקש ממכם להפוך להיות נשמות מאושרות. ואדם מאושר, זה לא מי שחווה כל היום עושר והולך ככה עם, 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 עם עניבה יפה ופפיון וכובע ומגלגל. סורן סתם ראה איזה תמונה, אולי זה לא קשור לזמנים שלכם. הולך ונהנה ומרגיש שהכל טוב ויפה ומראה לכולם שהכל טוב ויפה. זה לא כך. אדם מאושר הוא אדם שיודע להתמודד עם הפחד והכאב. כי פחד וכאב נמצא אצל כולם. ואנשים שאומרים שאין להם פחד וכאב ומשקרים לעצמם דבר ראשון, לאחר מכן משקרים לאחרים. ועוד דבר אחד סורן יכול להגיד, הם יחזרו לעוד גלגול, כי הם לא באמת מאושרים.
האושר האמיתי הוא הידיעה הפנימית שאם משהו קטסטרופלי יקרה, אתם תדעו להתמודד איתו. ובשביל זה עליכם לעבור תהליך רגשי. כי אדם שיודע לעבור תהליך רגשי אל מול סיטואציה אשר מפחידה אותו, מונע מהסיטואציה שתתקיים בחייו בפועל. כי למה דבר קשה קורה לכם בחייכם? הוא קורה בשביל שיהיה כאן ביטוי רגשי, על מנת שתשחררו רגשות, על מנת שתדעו ותלמדו איך להתמודד מול חוויה רגשית קשה. ואם אתם אמיצים, וסורן מקווה שכל הנוכחים לפחות פה בכיתה הזאת מספיק אמיצים בשביל להחליט שהם חווים חוויות רגשיות מפחידות עוד מלפני שהן קורות, ואתם מעדיפים באמת לחוות את העומק הרגשי הזה ולזהות איך אתם יכולים להתגבר על הפחד שלכם, אתם תצליחו לחוות חוויה של רגע יותר ויותר. זה לא אומר שהסבל, הכאב והפחד יעברו ויעלמו מחייכם, ממש לא. הם יהיו כואבים, עמוסים ואינטנסיביים בדיוק כמו פעם. ההבדל יהיה שהם יהיו בזמן הרבה יותר קצר. הם יהיו דקה, שתיים, שלוש ביום. זה במקרה הנפלא ביותר, ואתם תחוו התעצמות מכל פעם שיעבור הרגש הזה. שער היום יהיה חלק ונעים. עכשיו המצב הוא הפוך. הוא הפוך ברוב הזמן. חוץ מבמקומות שאתם נמצאים ברגע. מה הכוונה? המקומות שבהם אתם מתמסרים לחלוטין לקיים עכשיו. איפה זה קורה? סליחה, זה קורה כאשר אנשים יוצאים לטיול. שנוסעים לאודו, נכון, נפלא, אודו זה מקום נפלא לחוות את הרגע. דרום אמריקה, נוסעים לדרום אמריקה, חווים את הרגע, אתם מכירים את ההרגשה הזאת, זה כבר תענוג שאתם מכירים מה המשמעות של חוויית הרגע לכמה חודשים רצופים. זה דבר שהוא כמעט בלתי נשמע בתהליך האנושי. אתם כבר מפותחים הרבה יותר מאנשים שהיו לפניכם בתקופה הגברית, רק בזכות הידיעה הזאת שאתם יודעים להיות ברגע במצב שאתם נמצאים בטיול גדול. כי אחרי שבוע, שבועיים, ארבעה, חודש, זה תלוי באדם עצמו, הוא בסופו של דבר מבין שאין לו ברירה אלא להרפות מהחיים, כי הוא עכשיו נמצא בטיול. אני עכשיו חמישה חודשים, שישה חודשים בהודו, ואין לי מה להתעסק עם העבודה. אין, יש פה כל מיני אנשים מוזרים, יש פה קולות, יש כאן כל מיני אנשים רוחניים, ופתאום נופל הסימון, די, אני אהיה ברגע. אני אעזוב את המטרות והציפיות שלי, את הדאגות, את הניסיון שלי להוכיח את עצמי. אני אניח לכל הדברים הללו, ואני אתמסר לאדם המוזר שפגשתי ברחוב. לריח שעכשיו אני מריח, לטעם של ההוגיה הנפלאה הזאת, לחוויה הנפלאה שכאשר הכרתי איזשהו מישהו או איזושהי אישה, ופתאום אני בטוח שהיא אהבת חיי. מכירים את זה? או פה איזה ניסים, איך נפגשנו, איך זה קרה שאני הייתי ולא היה לי אפילו כסף אחד בכיס, פתאום הגיע כסף מאיפשהו. איך זה קרה שפתאום אני לא ידעתי מה לעשות, התיישבתי על האבן והגיע עוד... זה דברים שיכולים לקרות רק בהודו. וסורן כבר אומר לכם, סורן עבר גלגול שלם בהודו, גלגול שלם לא כמוכם, סורן לא היה תייר בהודו, הוא חי בהודו גלגול שלם. זה לא כך. בהודו קשה מאוד לרוב מוחלט של האנשים שאינם חיים ברגע, אבל הם לא תיירים, הם תושבים. וזה ההבדל. השאלה שנשאלת פה היא איך אתם יכולים להיות כמו שחוויתם את עצמכם שם, ברגע, פה, ביומיום. זאת השאלה ש... זאת הסיבה שאתם יוצאים לטיול. זאת הסיבה שאתם חווים חופש, בשביל להגיע לרפרנס רגשי מסוים, שבעזרתו תוכלו להיות ביומיום מרגע לרגע ולכוון את עצמכם לשם. אבל זה דורש ממכם המון. כי הדרך היחידה שתוכלו לעשות את זה, זה לוותר על ציפיות כמו שהייתם שם. לוותר על התעסקויות במה יהיה בעתיד. לחשוב כל הזמן מה יעשה לכם נעים. לוותר על מאבקים פנימיים. להחליט החלטה שאתם מעניקים ונותנים ויוצרים למען ההרגשה הטובה והנעימה. ומחליטים החלטה פשוטה וחזקה מיין כמוה. אני כבר מפה והלאה הבנתי שאני רוצה להיות מאושר בגלגול הזה, ולא שוב אדם שרץ לעבר משהו ומסיים את הגלגול מוקדם מדי, עייף מדי ולא מאושר, ושוב חוזר לעוד גלגול. ויותר מכך, וכאן סורן רוצה להשלים את התמונה למי שעדיין לא משוכנע במהלך הזה. אם היקום מגיב לרגש שבו אתם נמצאים,
אדם שמצליח לוותר על ציפיות, על מטרות, לעשות תהליכים שגורמים לו ברמה רגשית להרגיש נעים יותר, היקום בהכרח יגיב בנעימות אליו, כמו שאדם שמרגיש רע ובמצוקה, היקום יגיב במצוקה וברוע אליו, ממש כך. זה אתם יוצרים את המציאות מתוך הרגש שבו אתם נמצאים. זאת אומרת, שאם אדם רוצה להתקדם בעבודה שלו, בתקופה הנשית הזאת, כן, שבה אתם נמצאים אם תרצו בכך או לא, אם אתם רוצים להתקדם בייעוד שלכם, אתם לא אמורים לתכנן אסטרטגיה לעבר הצלחה. כי אסטרטגיה לעבר הצלחה תמון בציפייה ומטרה וריצה ודריסה והתעסקות עצמית, פחדים ודאגות ומחשבות על העתיד. אי אפשר ליהנות ככה. ואדם שמרפא מתוך האסטרטגיה והמטרה לעבר הצלחה ומצליח ליהנות בקיים, זאת אומרת, יוצר במיטבו, פועל, עובד, מעניק, מתמסר, בוכה כשצריך, חווה חוויה של מלאות בקיים, הוא מרגיש נעים. לכן מתוך הנעימות הזאת, הדלתות להתפתחות והתקדמות בהכרח ייפתחו. הם לא ייסגרו כמו האדם שמנסה להגיע למטרה. אתם מכירים את ההרגשה הזאת, שאתם מנסים שוב ושוב ולא קורה כלום. ודווקא כאשר אתם מרפים ואומרים, די, מספיק, אני ברגע, פתאום דלת נפתחת ולפעמים עזבתם וויתרתם על החלום. נעימות הגיעה ומשהו קרה. אז למה צריך לחכות לכישלון בשביל לזכות בוויתור המוחלט? למה אתם צריכים לחכות שהכל יתפוצץ לחתיכות ורק אז תוכלו להגיד אני מוותר על הכל? ממש אין צורך בכך. ילדים יקרים, אתם יכולים לעשות בדיוק את זה מתוך החלטה ומודעות, מתוך בחירה, מתוך ידיעה שאם תרגישו נעים יותר, ככה מציאות תיבנה סביבכם. ומי שלא מרגיש הוא מאמין בכך שינסה. אלוהים שבשמיים, תנסו. תנסו יום, יומיים, שבוע, תנסו רק, מה יקרה? במקרה הכי גרוע, בזבזתם שבוע, תחזרו לתחרותיות, תחזרו למטרות, למטרות, לקושי, לדאגה, תעשו עוד גלגול, בשמחה, לא נורא, יש כמה גלגולים שאתם רוצים. אלוהים היא מאוד סלחנית, היא יכולה לתת לכם עוד מיליארדי גלגולים של התנסות שוב ושוב עד שתבינו שהחוק הפשוט הזה עובד. וסורן מתרגש פה ומדבר, לא רק בגלל שהוא רוצה להעביר את הנושא בצורה הטובה ביותר, אלא בגלל שסורן חווה בדיוק את החוויות שאתם חווים. וסורן עובד בתקופה האחרונה בלעזור לרבים מהיושבים פה ועוד רבים אחרים. ואתם צועקים, סורן תעזור לי, סורן תעזור לי. ברוב המקרים אתם לא מקשיבים בכלל לתשובה, איזה סורן אומר את התשובה. קשה לכם, כואב לכם, אתם בדאגה. אתם בציפייה, אתם נאחזים במשהו, אתם לא ברגע, אתם לא בנעימות. הפתרון לא בהכרח יהיה לרוץ לעבר מטרה כלשהי. הפתרון לא בהכרח יהיה לחשוב ולחשוב ולחשוב ולחשוב. הפתרון יהיה בבחירה אקטיבית ברוב מוחלט של המקרים, שתגרום לכם להרפות מהדאגה, מהמחשבה, ותגרום לכם להרגיש את אותה נעימות שאתם כל כך חותרים אליה. שם בנעימות הזאת, מתוך נתינה, מתוך יצירה, מתוך הענקה, מתוך נוכחות מלאה עם הילדים, עם האישה, עם הגבר, עם החיות, עם העבודה, עם הניירת שאתם עובדים בה, עם המחשב שאתם תקועים כל היום מולו. לא משנה מה, תתמסרו, כאילו אין מחר, כאילו אין כלום. תקבלו את המציאות כמו שהיא. תפילו את הגזרה, אני לא אהיה כלום בגלגול הנוכחי. ואתם תחוו כאב גדול, כי אגו יגיד, אוי ואבוי, מה באמת לא אהיה כלום? האם באמת אני מוותר על הכל? תגידו לו כן, תשתוק, כן, כן. אני בגלגול הזה אסיים את חיי ולא יגיע אדם אחד ללוויה שלי. ואף אחד לא ידע שאני קיים, אף אחד לא ידע שום דבר עליי. אני אשכח באבק הזמן, במרוץ הזה של האנרגיה האינסופי. נגמר, תיכנע, תתמסר לקיים. האגו יתעצבן וישתולל ויגיד, מה פתאום? כי אם אני לא מוביל את הדרך, לא נגיע לשום מקום. הפוך. אם אתה מוביל את הדרך, אנחנו לא מגיעים לכלום. זאת המציאות היום. והאגו ינסה להיאבק, ויגיד, לא, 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 לא. אני חייב לעשות משהו בחיי. ואתם תצטרכו להגיד לו, מה פתאום? אני לא חייב לעשות כלום.
מי אמר שצריך להגיע לאנשהו בחיים האלו? אלו הם סך הכל חיים, אני מרפד לחלוטין מהניסיון להגיע לאנשהו. אני רוצה להיות מאושר, לא להגיע לאנשהו. אני רוצה להיות בהנקה, בנתינה, בשביל זה אני לא צריך להגיע לאנשהו. יש לי פה אנשים במשרד, יש לי כאן נראה בני משפחה, יש לי כאן גבר, אישה, כלב, חתול, יש לי כאן חיים מסביב, פשטות היומיומית, כאן אני יכול להרגיש נעים. והאגו יגיד, אבל אתה מוותר על הכל? אתה בטוח? אם תוותר על הכל לא יהיה לך שום דבר. ואתם תגידו, לא נכון, אני מוותר על הכל, כי אני יודע מתוך ניסיון, שאם אני מוותר על הכל, אני זוכה בהכל. וזאת האמת. כשמרפים מהכל, תודה רבה, זוכים בהכל. זה מהלך יומיומי. והוא חוזר שוב ושוב ושוב. לפעמים אתם תתגברו על אגו, תרגישו שניצחתם אותו, חודש שלם תרגישו בהיי ובהרגשה של איזון ושלווה והנאה בקיים, ופתאום הוא יגיע פעם נוספת, כי אתם תראו זמר אחד שיותר טוב ממה שחשבתם, ואתם תראו שאתם לא הכי טובים, והאגו יעלה פעם נוספת ואתם שוב לא ברגע. שוב אתם בהתעסקות שקשורה לעתיד, שוב אתם רוצים משהו שאין לכם, שוב אתם מפחדים לאבד משהו. אז אם אתם רוצים משהו שאין לכם, תקבלו את העובדה שלא תקבלו אותו אף פעם. אם אתם מפחדים לאבד משהו, תאבדו אותו מיד. תבכו את הכאב, הרגש רוצה לצאת החוצה, זה ימנע ממציאות לכאוב. אם תביאו אותו את הכאב החוצה, גם תלמדו איך להתמודד עם הרגשות כמו שסורן דיבר קודם, וגם תעבירו את הסיטואציה הרגשית שעלולה ליצור מציאות קשה בשביל שהרגש יתבטא. תחוו את האמת הזאת. לא יהיה לי את מה שחשבתי. אין לי ברירה אלא להתמסר לקיים. באותו רגע, הרגשה של נעימות תהיה, ושם תחוו את הרגע. בנעימות, בהתמסרות לקיים. וכן, אפשר לחיות חיים שלמים בדיוק כך. וכן, זה ישפיע על רבים שסביבכם, כי זה יעלה את הרטט שלכם, ומתוך זה, זה ידביק את האנשים שסביבכם גם כן. ככה משנים עולם, ככה משנים מציאות, כך הדיוק הרגשי, הדיוק הרוחני, הנעימות האנושית, תנצח את האגו. כך העולם יהפוך ממשהו שעוד רגע הופך להיעלם למשהו היום ונורא שיתפוצץ לחתיכות ויתיר אחריו אין ספור נשמות כאובות לחוויה של גן עדן עלי אדמות. אז מוטלת עליכם משימה בגלגול הזה. היא נראית מאוד קשה. ונכון, זאת הפעם הראשונה שאתם עושים את זה. אבל סורן כאן אומר, אם סורן הצליח לעשות את זה, גם אתם יכולים. ויום אחד, אם זה יהיה בגלגול הנוכחי, או בגלגול אחרי, או אחרי אחרי, תחוו חוויה מסוימת של כמה שנים רצופות, של עושר מאוד גדול, שאתם יכולים לומר, אני כבר 80% מאושר, והסבל הפך להיות 20%, ורק הגדיל את העושר שלי לאחר כל חוויה של סבל. אתם תראו את הגלגול מואר ממש מול עיניכם, תסיימו אותו, תעלו לחיים האמיתיים שהם לאחר המוות, לא עולים לשום מקום, פשוט אתם תהיו פה ברטט מהיר יותר. תשבו עם סורן, עם הישויות האחרות ועם אלוהים בעצמה, ותשאלו, ותשב איתכם ותשאל אתכם, איך אתם מרגישים? איך היה לכם הגלגול הנוכחי? ואתם תגידו, היה נפלא. היה כל כך נפלא שאלוהים, אני רוצה עכשיו לחזור לגלגול פעם נוספת, כי זה תענוג להיות בחיים האלו. כמה אתם רחוקים משם. זה תענוג כל כך גדול להתמודד אל מול פחדים ולהשתפר ולהניח ולראות איך את מובילה את החיים שלנו כאשר אנחנו מרפים. זה תענוג יומיומי צרוף להתמודד מול הרגשות של פחד, של אבל, ולזכות יותר ויותר בחוויה של אינסוף בעודך בגוף אנושי. אני רוצה להיות שם שוב, תורידי אותי לעוד גלגול. באותו רגע אלוהים תוציא מהכיס המלכותי שלה את הכרטיס יציאה ותגיד לכם, הנה, זכיתם, הצלחתם, אתם משוחררים מגלגולים חומריים ואתם תהיו כמונו הישויות,
לא בדיוק, יש גם תהליך שם. לא היום נדבר על זה. אבל בסופו של דבר, בשביל זה אתם כאן. מצוין, זה הזמן לשאול שאלות, לשאול שאלות מבלי לפחד. תשאלו על הרגע, תזהו את המקומות שמפריעים לכם להיות ברגע. סורן פה בשביל לתת תשובות קונקרטיות. תשתמשו במידע שסורן ייתן היום בשביל להצליח להיות ברגע ביומיום. בבקשה, בשביל זה אנחנו כאן. וישארו פתוחים, תנו לנו להעניק לכם. בבקשה. כן, ילדה. לומר את השם, כל מי ששואל. כן. אתה מדבר על דלת שנפתחת. שאנחנו מתמסרים לרגע ואז נפתחת דלת. נכון. השאלה שלי, אם הפתיחת דלת זה משהו שקורה במציאות, או זה יכול להיות פתאום פקידה שהיא מאוד ברורה לנו. פתאום אנחנו... נפתח הדלת, זאת אומרת, מבחינה רגשית? כמובן, כמובן, חד וחלק. זה לרוב נפתח ברמה רגשית קודם, ולאחר מכן יש תגובה פיזית, רגש יוצר מציאות. אז דלת נפתחת ישירות לאחר מכן, ולרוב החוויה הרגשית היא כל כך שלמה, שאין לכם צורך גם בפתיחה פיזית, ואתם צוחקים, מה אלוהים בשביל, מה פתח לי את הדבר הזה עכשיו? כל כך נעים לי עכשיו, אני לא זקוקה לשום דבר. היא פתחה. עוד צעד בשביל שאתם תוכלו ליהנות יותר בחיים הפיזיים ולראות שאתם נמצאים בתנועה נכונה. וכאשר אתם תהיו בהתמסרות במקום הזה, אתם תגיעו לאגו חדש. כי אלוהים פשוט תביא לכם את המקום שאותו אתם אולי לא חשבתם שאתם צריכים, אבל הוא בהכרח יהיה גדול, מפואר יותר, חזק יותר, ואיתו שתיכנסו אליו אתם תרגישו עושר גדול יותר, אבל האגו יפתח לי, יופיע גם בו, הוא יקפוץ על הראש שלכם ויגיד, בוא עכשיו נזכה. פתאום הפכתי להיות אדם גיבור יותר, מפורסם יותר, מצליח יותר. הנה, אני אחראי על קבוצה יותר גדולה של אנשים. אני מרוויח יותר כסף, אני יותר טוב מזה ומזה מזה. עכשיו יש לי את היכולת לדבר. בואו נהיה מוכרים, בואו נהיה מצליחים, בואו נכתוב ספרים, נוציא סרטים, נביע את החוכמה הגיונית שהגעתי אליה, שבזכותה אני כל כך מאושר, ונפלתם שוב בפח. ושוב הסבל יעלה, ויהיה גרוע יותר מפעם קודמת, עד שאתם תעצרו ותגידו, רגע, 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 מה עשיתי לפני שנה שנפתחה לי הדלת הזאת? הרי אני סובל עכשיו. אני ויתרתי על האגו, ויתרתי על הסיכוי שלי להצליח, ויתרתי על המטרה, התמסרתי לנתינה ועשייה, החלטתי לאהוב את הקיים, בחרתי להיות בנעימות ולא במטרתיות וציפייה, בחרתי בזה. להתראות כל המטרות, למרות שאני עכשיו רופא מוכר, ולמרות שעכשיו מקשיבים לי יותר אנשים, ולמרות הכל, אין לי כלום. סורן אמר את זה בעבר, וסורן יגיד את זה פעם נוספת. סורן היה מאוד מוכר בגלגולו האחרון, מאוד מוכר. העולם כולו הקשיב לסורן, בדיוק כמו שאתם מקשיבים עכשיו. עברו מהגלגול האחרון קצת יותר מ-20 אלף שנים. אף אחד לא זוכר מי זה סורן. אף אחד לא זוכר מי זה סורן. כולם מתו. המידע שנכתב בספרים קבור באדמה. יום אחד הוא יתגלה, אבל זה לא משנה, כי כל המידע כבר נאמר פה. זה לא יהיה מעניין אף אחד. וזה גם לא מעניין שום דבר, וסורן לא מתעסק בזה בכלל. הוא עסוק יותר מדי בלאהוב את אשתו המדהימה. ללכת לטייל עם ילדיו. לנסות לספק לכם תשובות, לעשות כל דבר בשביל להרגיש נעימות בקיום האינסופי הזה, כי זה כל המטרה. האם זה יביא את סורן לעוד אוזניים? זה לא משנה, זה לא מעניין אף אחד. כל מה שמעניין זה להרגיש נעים. במקרה סורן נהנה לדבר עם אנשים, הוא יצור שכזה. זה לא אומר שהוא יותר טוב מאחרים, ממש לא. יש ישויות שכל מה שעניין אותם זה לעשות נעליים. הן ישויות גדולות מאוד. יש ישויות מפותחות הרבה יותר מסורן, שכל מה שעניין אותם זה ללטף עצים. אף אחד לא יכיר אותם ואף אחד גם לא יכיר אותם. החרטת שלהם הוא כל כך גבוה שהוא גורם לשינויים אינסופיים ביקום שסביבכם, ואתם בכלל לא מודעים וזה לא מעניין אף אחד. הוא מאושר, הם מאושרים. נעימות, רק להיות בנעימות. ותרו על הכל, וסורן מבטיח, אתם תהיו מופתעים עד כמה תתקדמו בגלגול. לא שזה ייזכר, אף אחד לא יזכור כלום, אבל אתם תהיו גם מרוצים מהבחינה הזאת.
בסדר, כן, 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 בבקשה. רציתי לשאול, קודם אתה דיברת על כל התקופה האינטנסיבית הזו, וגם הרמנו ידיים על כל שהשיעור עודף שיעור וכל זה. כן. וזה מחייב התמודדות. נכון. התמודדות הזאת היא התמודדות עם רגשות. כן. לשאול שאלה קונקרטית, הוא צודק מאוד, כן, כן. אז העניין הוא שעם כל ההתמודדות הזאת, איך אנחנו יכולים ליצור את אותה מציאות נפלאה של רגש נפלא? אתה אמרת גם שאנחנו צריכים את המציאות על ידי הרגש. נכון. אז מצד אחד אנחנו מתמודדים כל הזמן, נקרא לזה בלבלות האלה, מצד שני תיווצר מציאות מבולבלת, קשה, אז איך אנחנו יכולים ליצור מציאות הרבה יותר נעימה בתוך כל התהליך שאנחנו כבר נמצאים בו? כאשר אתם נמצאים בתהליך, אתם בתהליך, תוך המאבק אל מול האגו. זאתי התשובה. אתם מבולבלים ומרגישים לא נעים, כי אתם נמצאים בתוך המאבק. לא הצלחתם לוותר עליו עדיין. עוד לא הגעתם לשלווה שמגיעה לאחר מכן. זה נכון שבגלגול הנוכחי, שלווה שכזאת יכולה לתפוס אולי 4 חודשים, שנה עד שהאגו יעלה מחדש בכיוון חדש ומבלבל שוב. אבל מה שיקרה מתוך האימון כושר המשוגע, האימון כושר הרוחני המשוגע שאתם נמצאים בו, שבעתיד עוד שנה, שנתיים, 3, 4, שתעברו כמה משוכות של אגו, של סבב ובלבול, אתם תעברו משוכה שכזאת בשבוע ולא בחצי שנה. ואחרי שבוע של עבודה עצמית והבנה של מה מפריע לכם, ויתור על החלום, ויתור על הציפייה, קבלה של הפחד הכי גדול, התמסרות לאקטיביות מסוימת שאמורה לפתור את המצוקה הרגשית, כל אחד בעניינו שלו, פתאום יש לכם חצי שנה של שקט, ואז עוד פעם מגיע, וזה גדול ואיום ונורא ומפחיד ומבלבל, ועוד פעם שבוע של עבודה, אולי פחות. וזה מדהים לראות עד כמה שהעבודה הופכת ונהיית עמוסה יותר, אך קצרה יותר, כי זה תמיד אותה פעולה. אתם עכשיו יוצרים מציאות של בלבול סביבכם, כי אתם מבולבלים. אתם עדיין לא סיימתם את התהליך. לכן סורן פה היום מבקש ממכם, תביאו שאלות קונקרטיות. מה אתם נמצאים? איפה אתם נמצאים? איפה האגו שלכם? איפה המצוקה היומיומית? תביאו את זה, זה משותף לכל המין האנושי. תשאלו את השאלות, אל תפחדו, אל תתביישו. סורן ייתן תשובות ברורות וייתן לכם את האפשרות לפצוח כבר בשינוי. בצורה מאוד מלאה וטוטלית. סורן מבטיח, בשביל זה כאן נמצא סורן. בסדר? שאלה קונקרטית. כן, בבקשה. אז נתחיל מהסוף. כן. אני האגו. כן. אני האגו. אין אני. יש רק אגו ואני האגו. כן. לא רואה שום הפרדה בין אני לבין האגו. אז איך אני יכול להפריד את זה? דבר ראשון שיוודא איפה הנעימות נמצאת. אין נעימות בחייו? מה זאת אומרת נעימות? נעימות, הרגשה נעימה. יש, לפעמים. כמה לפעמים? שייתן אחוזים במהלך היום. 5%. 5% במהלך היום. הוא כבר נמצא במקום יפה מאוד. סורן חייב להגיד, דבר ראשון, קודם כל, שידע שהוא נמצא במקום טוב. 5% זה יפה יחסית למין האנושי. עכשיו, עליו לשאול את עצמו את השאלה הפשוטה. מה הדבר שמציק לו? מה הוא רוצה בחייו כל כך שאין לו? פחד שיקחו לי את מה שיש לי. שזה עונש. מצוין, מצוין. מה שלא ישיג, ייקחו לי, ואז אין לי עוד מצוין, הפחד שיקחו. כן. השאלה כזאת היא מאוד קונקרטית, כי זה פחד שמשותף אצל כולם. הדרך היחידה לנצח את הפחד שיקחו, זה לקבל שיקחו את הכל. לעשות תהליך מאוד מודע בתוך זה. אני מפחד שההצלחה שהגעתי עד עכשיו תילקח ממני. הפכתי ונהייתי טוב עם עבודה מאוד קשה. אני מפחד שמה שעשיתי יבוא אדם נוסף, חכם כמוני, יהיה אגואיסטי יותר, קשה יותר, חכם יותר, או בעל מזל יותר גדול, ויקח את הכל. זה מדיר ממני שינה, זה גורם לי ממצוקה יומיומית. הגיע הזמן לקבל את העובדה שזה יקרה. הגיע הזמן לכאוב את המקרה עד הסוף. הגיע הזמן לוותר על המגננה וליפול בתוככם, לא כלפי חוץ. מספיק שתעשו את זה 10 דקות. תקרסו אל האמת הזאת, זה הולך לקרות. באמת שכמובן זה יקרה, אם לא תטפלו בזה, זה עדיף לקרוס את זה עכשיו.
זה יקרה, זה קורה, לוקחים ממני, יודעים את מה שאני יודע, משתמשים בזה, אני נעזב מאחור, תבכו, תיפרדו, עד שתקומו לשאלה, אם זה נלקח, מה נותר לי עכשיו? מה? תרגישו רגע את הנעימות הזאת. נלקח ממני הדבר הזה. קיבלתי את זה. אין לי את מה שחשבתי שיש לי, זה כבר נלקח. נפלה גזרה. תאמינו בכך בטוטליות. ופתאום הלב מתרחב. איזה נעימות. אז אין לי את זה. אז מה אני אעשה עכשיו? אני אלך לים. מעניין. בוא נלך עכשיו אולי לאכול משהו. בוא, איזה אישה יפה יש לי בבית. מדהים, לא ראיתי כמה יפה. הייתי עסוק כל כך בנושא הזה. לא ראיתי כמה את יפה, את יודעת את זה? את פשוט נפלאה, בוא נלך לים ביחד. ביחד, לא לבד הפעם. בוא נעמוד על רגל אחת, בוא ננשום את האוויר. כמה מעניין השקח של החשמל, בוא נסתכל עליו קצת. מאוד פשוט, מאוד פשוט. וסורן מבטיח לכם, בנעימות הזאת ניסים קורים. תהיו מספיק אמיצים בשביל לעשות את זה, זה הכל, אתם פשוט פחדנים. זה לא שאתם לא יודעים את החומר שסורן מדבר עליו, אתם פחדנים כי אתם בטוחים שאם תעשו טעות, העולם יתפוצץ לכם מול העיניים. מה זה משנה, אז יתפוצץ. זה רק גלגול, חיים עוד אחד ועוד אחד, אתם יודעים את זה טוב מאוד. בהצלחה. תודה. יפה מאוד. כן ילדה, לומר את השם. מיכאל גם, כן. בהמשך השאלה שלו, מה אם זה פחד יותר גדול כמו שמשהו יקרה לבן שלי? היא נכנסת פה לשאלה מאוד לא פשוטה, מאוד לא מקובל להעלות את הנושא הזה, זה הפחד הגדול ביותר. וכאן סורן יגיד את האמת, למרות שזה יכאב לכולכם וכמעט יהיה בלתי נסבל לשמוע, כבר שסורן אומר את המילים, אתם יודעים מה סורן הולך להגיד, נכון? אוי ואבוי, אוי ואבוי. אז סורן כבר אומר לכם עכשיו, אבל זה חלק מהחיים. אתם תאבדו אנשים קרובים. ההורים שלכם הולכים למות. במקרה הטוב. הם הולכים למות. וכן, אנשים קרובים אליכם ימותו. אתם בטוחים שאם לא תתמודדו עם האבל, אתם תמנעו מעצמכם איזושהי חוויה. לא, החוויה הזאת הולכת להגיע, תתכוננו אליה כבר. זה שאתם תרגישו אותה מלפני כן, זה ימנע ממכם בזכות היכולת שלכם להתמודד רגשית עם הדבר הזה. זה ימנע ממכם את הצורך לחוות את זה במהרה בחיים. אתם מבינים שככל שאדם יותר מוכן לחוות אבל ולהתמודד עם הפחד הכי גדול, שהוא אבל, כך הוא מעריך את איכות החיים, את שנות החיים של המין האנושי כולו. אתם דוחפים הצידה את האפשרות שזה יקרה. כי אתם כבר יודעים להתמודד אם זה יקרה. רגש יוצר מציאות, לא דמיון. כשרגש תקוע בתוככם ואתם מפחדים, פחד מוות, מכך שמישהו ימות לכם, הוא יוצר מציאות כלשהי. כאשר אתם משתמשים בדמיון בשביל לעבור תהליך רגשי, עוד מלפני שהוא קורה ומסיימים את התהליך הרגשי בתוככם, אתם דוחפים את הסיכוי שהמצב יקרה בחייכם. מונעים אותו מי שיקרה, עד לשלב הנכון והמדויק ביותר. זאת איכות חיים. וכאשר זה יקרה, אתם תדעו בדיוק מה לעשות. לא תברחו מרגשות, לא תעבדו יותר מדי, לא תיפלו ותבכו יותר מדי, תדעו בדיוק מה המשמעות של אבל. אז סורן כאן חייב להגיד, סורן יודע שזאת משימה קשה מאוד בשבילכם, סורן יודע את זה, ולא מבקש ממכם עכשיו להתחיל להתאבל על הילדים שלכם. אבל כשיש לכם זמן, כמה דקות ביום, תתחילו להתאבל על הכלב שלכם. תתחילו להתאבל כמה דקות ביום, אם זה מפריע לכם וכואב לכם באמת, ואתם רוצים לפתור את הפחד שלכם מהאבל, תתאבלו על ההורה, הוא ימות יום אחד, תנסו כבר את זה. אל תפחדו מהרגשות שבכך. אתם יכולים להתמודד עם אבל, וכאן סורן חשוב לו להגיד אפילו עוד דבר נוסף. אבל נמתח לפעמים לעשרות שנים. על ידי כך שאנשים לא מוכנים לחוות את הרגש עצמו. על ידי כך שהם מספרים סיפורים לעצמם ומנסים לקבל אותות מהאהובים שנעלמו ולא מקבלים את כך שבעצם נוצא כאן פרידה מלאה. והאמת היא שבשביל שאתם תחוו חוויה של נשמה קרובה לחייכם לאחר שהיא חיה, זאת אומרת אחרי שהיא מתה,
ותחוו אותה בחייכם, באינטואיציה, בחוויה רגשית, בהרגשה מלאה, עליכם לסיים עבד בשביל שזה יקרה דבר כזה. וכאן סורן אומר עוד משהו. אדם שחווה עבד עד סופו, כאשר הוא מרגיש את הנשמה קרובה אליו, כי הוא סיים את תהליך העבד, הקשר עם הנשמה, למרות שהיא כאילו לא נמצאת, מתחזק הרבה יותר מאשר מה שהיה בחיים עצמם. אל תפחדו מהרגשות שלכם. מי שאל את השאלה, בסדר? תניחו לילדים, זה קצת קשה מדי בינתיים. לא, הכוונה היא, הכוונה, אני מפחד שיפגעו בו, שמשהו רע יקרה, יקרה לו טראומה, כל... זה שאלה אחרת. סורן חייב לענות על השאלה הזו. הנה משהו שמוציא הורים מהנוכחות ברגע. הפחד שמשהו יקרה לילדים שלכם הוא פחד שעליכם לטפל בו ולהבין מספר דברים לגביו. דבר ראשון, אתם לא יכולים למנוע את מה שיקרה לילדים שלכם, בדיוק כמו שההורים שלכם לא יוכלו למנוע את מה שקרה לכם ומה שיקרה לכם בעתיד. כל נשמה מגיעה לתהליך שמסודר מלכתחילה בשביל תהליכים של פתרון רגשי ובכל הגלגול, וכמה שיותר עוברת הנשמה את התהליכים האלו בצורה נכונה, ככה ההתקדמות היא גדולה ונכונה יותר. זה סורן, דבר ראשון, אומר, אין לכם יכולת, תוותרו על הניסיון להגן כל כך הרבה. הדבר השני, אם אלוהים שמרה עליכם, למה שהיא לא תשמור על, על הילדים שלכם? מי אמר שהיא לא יכולה? היא יכולה ועוד איך, והיא תשמור עליהם עוד יותר. וכבר סורן אומר את זה עכשיו, ככל שהרטט מתאפס למעלה, כך הנשמות שנמצאות בעולם הפיזי הזה חוות חיים יותר טובים, וזה יקרה בעשרות שנים הקרובות, ותראו את זה מול עיניכם. אז אין לכם מה לפחד, אלוהים דואגת לילדים שלכם, ולכן כאשר הם לא איתכם תרפו, אלוהים עכשיו שומרת עליו כמו שהיא שמרה עליכם, והיא יודעת מה היא עושה. זה דבר ראשון. השני. הדבר הנוסף, השלישי, הוא כאשר אתם מזהים בעיה, לא להתעלם ממנה. בגלל הפחד מלחוות דאגה, הורים ועשרות גלגולים של הורים הרסו את חייהם של הילדים שלהם, כי הם התעלמו מהמצוקה והם לא רצו להודות בה, שחס וחלילה אבא נוגע בילדה, או חס וחלילה הסבא נוגע בילדים, או חס וחלילה יש בעיה בבית ספר ויש ילד שמתעלל באחרים. הפחד מלחוות את האמת ולהתמודד מלמול האמת משתק הורים וגורם לחוויות איומות ונוראות. לכן יהיו פקוחי עיניים ויגיבו כאשר משהו קורה, ולא להתאבן. והדבר הרביעי והאחרון, עליכם להבין ולזכור, הורים יקרים ומי שהולך להיות הורי, אתם מודאגים, אתם בשיא האגואיזם, כי דאגה היא האנרגיה האגואיסטית שאומרת, לא אני מפחד על מה יקרה לילד שלי, אני מפחד על איך אני ארגיש עם משהו יקרה לילד שלי. וזה אגו טהור. איך תרגיש? זה עניינך. תרדי כבר מהילד. מה איך את תרגישי? תתמודדי, אז תשאלי את עצמך, איך אני ארגיש אם הילד ייפול ויחטוף מכה בראש? תרגישי רע, תבכי קצת, תעברי. מה את זורקת את זה על הילד שלך? את מודאגת, זה בעיה שלך בלבד. את אגואיסטית, מפחדת על עצמך, לא על הילד. הבינו את המסר הזה, תחקרו אותו ותשתמשו בו, ותבינו, אתם יכולים לעשות טוב לילד כאשר אתם לא מודאגים, וזאת הסיבה שאתם כל כך כועסים על ההורים שלכם כאשר הם מודאגים ממכם. כי כאשר הם מודאגים ממכם, אתם מרגישים שהם אגואיסטים. אתה מודאג ממני, אתה מודאג מעצמך, אז בכלל לא אכפת לך ממני. לא אכפת לך שאני אגיע לפול, אתה מודאג, מודאג, תפסיק כבר. אתה לא עסוק בי בכלל, אתה עסוק רק בעצמך, וזה מעצבן. אז למה אתם עושים את זה גם לילדים שלכם? בבקשה, כן, שאלה נפלאה. כן, ילדה. לומר את השם. חגית. חגית, כן, חגית. זאת הנושא של האבל. אני יודעת שאבא שלי הולך למות. הוא חולה, וזה ברור לי. וכשאני מנסה לדמיין את האבל הזה, אני מצליחה אולי לבכות את זה לדמעה או שתיים, זה אף פעם לא מגיע באמת למימדים של להתמודד עם הרגש במציאות. מה לעשות? מה לעשות? מה לעשות? כאשר ישנה דמעה אחת או שתיים, זה אומר שאתם מניחים לאמת להגיע ולחלחל אל עומק מסוים לתוך הרגש שלכם, וזה הכל. כל מה שעליכם לעשות זה לקבל את המציאות. קבלו את המציאות כמו שהיא. הוא הולך למות. ת,
תדברו את זה בתוככם ותשאלו את עצמכם, מה קורה? איך אני מרגישה עם המידע הזה? ותעשו את זה כולכם, כי ההורים שלכם הולכים למות. זה כואב נורא, אבל אז בא ההיגיון שאומר, תתמודדים. זה לא ההיגיון, זה האגו. שימו לב, האגו, אחד הכלים הטובים ביותר שלו, נקרא לזה כך, המנצחים ביותר שלו, ואחד הסיבות החזקות ביותר לכך שהעולם והמין האנושי נראה כמו שהוא נראה, זה תקווה. תקווה מיועדת אך ורק לאנשים שיודעים להתמודד מול רגשות, לא לאנשים שלא יודעים להתמודד. תקווה זה דבר איום ונורא. יהיה בסדר, מה יהיה בסדר? מי אמר שיהיה, מי הבטיח לכם שיהיה בסדר? מה זה השטות הזאת יהיה בסדר? החיים ילמדו אתכם את זה טוב מאוד אם לא תבינו את זה. לא בהכרח יהיה בסדר. רוב הסיכויים שלא יהיה בסדר. אז בוא נכאב את האמת הזאת, זה כבר צעד גדול קדימה, גדול קדימה. אתם מוכנים לכך שלא יהיה בסדר. והמציאות מתקדמת. הנה יש כאן תהליך שאתם מנקים את הסכנה סביבכם, כי אתם יודעים להתמודד עם כך שלא יהיה בסדר. תקווה זה דבר נוראי. והדבר הנוסף, פנטזיה. פנטזיה זה אחד המחלות הקשות ביותר שיש למין האנושי. כן, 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 יצלצלו אליי מחר ויגידו לי, החלטנו לא לפטר אותך. פתאום, לא הם חושבים עליי, הם יודעים טוב מאוד שאני חכם וטוב. לא, הם פיתרו אותך. אתה די גרוע. קבל את זה. תתמודד אל מול המציא. לא, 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 ידפוק על הדלת הגבר הזה והוא יחזור. הוא אוהב אותי, אני יודעת שהוא אוהב אותי. הוא חושב עליי עכשיו. הוא מערער בי, הוא בוחן את הגוף שלי בעיניו ודומע על כך לא. הוא לא חושב עלייך, הוא עם אישה אחרת ורוב הסיכויים עם שתיים. קבלי את המציאות, תתמודדי אל מול האמת, ולא משנה אם זאת האמת או לא. תחווי את החוויה הזאת, כי אם לא, הפנטזיה, הענן הוורוד של הפנטזיה, האקמול הגרוע ביותר שקיים בעולם הפיזי והרוחני, גורם לאבל כך על ידי הפנטזיה, במקום לעבור אחרי חודש, אחרי 10 שנים. של פנטזיה, והוא כבר נשוי ויש לו ילדים, ואתם עדיין חושבים על אותו אדם שבכלל לא ראה אתכם, כי לא קיבלתם ולא רציתם לחוות את הכאב הרגשי. תחוו אותו, תעברו תהליך איתו, תסיימו את התהליך, תרחיבו את האנרגיה. הנה, זה נגמר, לא אחרי 5 שנים, אחרי שבוע, שבועיים, זה נגמר, זה כואב, זה עצוב, אני בדיכאון, מתפקד, עובד, אבל זה נגמר, עושה את כל הפעולות, יודע מתי לבכות, מתי לא, מתפקד בחיים ובוכה כאילו סוף העולם מגיע, ככה, ימין, שמאל, אבל פעולה, אבל פעולה, יום אחד תקומו בבוקר ולא תבינו על מה בכיתם. כי תמיד כאשר יש סיום למשהו, זה בהכרח מביא למשהו חדש טוב יותר. כי כאשר רגש משתפר, והצלחתם לעבור אבל בצורה איכותית, אבל איכותי, אתם כבר מפה והלאה, לנצח נצחים. לא תפחדו מאבל, מפרידה מגבר או מאישה. זה תיקון לנצח, כאשר אתם עושים תיקון בחיים הפיזיים, זה לא נשאר על הגלגול הזה, לא נשאר ונמשך מפה לנצח נצחים, אל תפחדו, תשתמשו בזה, זאת הסדנה שבחרתם להגיע אליה, תשתמשו בה, אל תבזבזו אותה, אתם תבואו אחר כך להיות גלגול בדיוק לאותו מקום, חבל. מי שאל את השאלה? ברור, נכון, ידע. כמעט ברור. מה לא ברור? מה אני עושה באותו רגע? איך אני מתמודדת עם האגו הזה שבא ואומר... מה שאתה אומר עכשיו, יהיה בסדר. פשוט עוצרת אותו, לא יהיה בסדר, הוא ימות. עוד בכי, עוד אימה. לא, יהיה בסדר, לא יהיה בסדר, הוא ימות, עוד בכי. לא, יהיה בסדר, לא יהיה בסדר, הוא ימות. עוד בכי. ואחרי האבל יהיה בסדר. אחרי האבל? אחרי שהאבל יסתיים? בוא נראה מה ההפתרות שאלוהים יכולה לעשות. אולי יגיע מוות שלם, מאוזן, שלב, מדויק, רוחני, עם חיבור חדש, עם הבנה גדולה וטוטלית על כך שאין הפרדה בין החיים למוות, שהכל שטויות. אולי זה, או אולי החלמה. בכל מקרה, רווח אינסופי. בסדר? אין חיים ומוות, בבקשה תבינו את זה כבר. סורן מת וסורן מבטיח לכם, הוא יותר חי מכל אחד מהנוכחים פה בחדר. אין חיים ומוות, זה סך הכל
שינוי של רטטים, אנחנו רוטטים בקצב מהיר יותר, כאשר אתם תמותו, תרטטו בקצב מהיר יותר, זה הכל חלק של אותו דבר. יום אחד אתם תדעו את זה, יום אחד המין האנושי, ולא רחוק הזמן שזה יקרה, יהיה כאן שילוב של אנרגיות בין חיים למתים, שאתם המתים והם החיים. יהיה שילוב של אנרגיות של, של האנשים שיש להם גוף ואלו שאין, זה, האמת שזה כבר מה שקורה עכשיו. אתם מדברים עם בחור מת. והוא מת לחלוטין. זה שהוא נמצא בתוך הגוף של הבחור השמנמן הזה, זה לא אומר שהוא חי. ואולי אתם רוצים להאמין שמדובר פה על בחור צעיר ושמנמן וחכם, אבל הוא לא כל כך חכם. כן, בבקשה. יש לי שאלה. כן, אילנה. אילנה, שמי? כן. אילנה בשבילו. חוויתי לפני כמה ימים איזושהי חוויה מאוד מאוד הסעירה אותי. כן. ואני מבינה את הנקודה הזו שצריך לתת לדברים להרגיש ולעזוב. כן. אבל לא הצלחתי בפעם הזה שזה קרה, פשוט לא הצלחתי, זה פשוט יום שלם שזה נמשך. מה נמשך? זה בכי וזה... מה נמשך? עליה? היה לי משהו מול הילד שלי, שאלה בי, משהו בתוכי. כן. וזה פירק אותי. אבל הבנתי שזה משהו שהוא שלי, לא של הילד שלי. מה נמשך? הכאב שלי, הצער שלי על עצמי, האכזבה שלי מעצמי, של... שאני לא מספיק טובה. כן, יכול להיות. זה הכל. פשוט לא ידעתי איך להפסיק את זה. לא מפסיקים את זה, זה נגמר לבד. זה מה שסורן מנסה להגיד, רגע שהוא לא בשליטתכם. אבל יום שלם. יום שלם, שבוע שלם. כאשר אתם כואבים, עליכם לכאוב בטוטליות מצד אחד, מצד שני לתפקד בתפקוד מלא. זה כל הדרישה. תתאבלו, תחוו, זה טוב מאוד. אין שום דבר רע ברגש קשה. תגידו, אני לא מספיק טובה, אני אמא גרועה, אני ממש עושה את כל מה שעשו לי בחזרה לילד, אני נוראית, אני שונאת את עצמי. תביאו את הרגשות האלו. אם לא תביאו, זה יישאר בפנים ויעריך את הזמן, ואז יקרה משהו מציאותי שיהיה חייב לבוא בשביל להביע את הרגש. אתם רוצים את זה? שהרגש שתמון בתוככם, שאתם לא מעיזים להביע, ייצור סיטואציה קשה לילד שלכם, על מנת שאתם תוכלו להקיס סוף סוף את הרגש הזה? בכך שאתם כואבים, עצובים, שונאים את עצמכם, מקים את עצמכם מצוין, תתפקדו בהתאם. ותוך כמה ימים זה יעבור, והפעם אולי מפה ועלה לכל הגלגול ולנצח נצחים. זה סך הכל רגשות, זה סך הכל רגש, וזה סך הכל חיים. כן, בבקשה אלנה. אור, שמי אור. לפני כמה ימים חוויתי חברה הכי טובה שלי חוותה לידה שקטה. כן. רציתי לשמוע בהקשר הזה של איך אני יכולה... היא ביקשה ממני לשאול אותך על הילדה ועליה ומה היא צריכה לעשות. מה היא צריכה לעשות? היא צריכה לכאוב ולהתאבל על מה שקרה. לקבל את העובדה שכך קרו הדברים ולהמשיך את התהליך. האבל יעבור והנשמה הזאת מחכה לחזור שוב. זאת מה שהיא תגיד לה. הנשמה הזאת לא הלכה לשום מקום. היא תבוא מיד. בסדר? בסופו של דבר, הנשמות שמגיעות היום רוצות איזושהי מוכנות מסוימת בשביל להגיע. הם לא רוצים הורים מזופתים כמו שהיו לכם. הם רוצים הורים שיודעים להתמודד עם אבל, להתמודד עם פחד, להתמסר, להיות נוכחים וביחד ואוהבים. לפעמים צריך לעבור חוויות קשות. לכן יש כל כך הרבה הפלות בתקופה הזאת. הילדים דורשים הורים בשלים. הכל בסדר. תגידי לה שסורן אמר, היא תגיע שוב. טוב? בבקשה. כן. כן. להפות מהפות. איך? בתהליך של לעשות את זה. אני בדי התלבטות לגבי להפות את הכל, לבין להתבלבל בין להעיף את הכל. הדיוק הזה, הבין לבין של שוקל. שאלה נפלאה. כאשר אתם רוצים להעיף את הכל, זה אומר שנמאס לכם מהחיים האלו, וזה שלב הכרחי מאוד. התמסרו ללהעיף את הכל. התמסר זה גם לא לעשות את הצעדים? זאת אומרת, נגיד... לא, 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 רגשית, הכל רגשית. אני מעיפה את הכל, די, אני הולכת למות. היום בלילה שהיא הולכת לישון, היא צריכה למות.
ומפה ועלה כל לילה. לא לחשוב על איך היא פותרת את הדברים, לבוא ולהגיד, אני רוצה להעיף את הכל, נמאס לי מהחיים האלו, להתראות עולם, להתראות אמא, להתראות אבא, להתראות חברים, להתראות אחים, להתראות כולם. אני נכנעתי, אני מעיפה את הכל, ולהרפות שם, ולמות. להרפות, לבטא את הרגש הזה. המקום הזה שרוצה להעיף את הכל, הוא חשוב מאוד, והוא צמוד, הוא בעצם אותו פרצוף, לא, זאת אומרת, הוא חלק השני של אותו פרצוף של להרפות מהכל. אני אשמח לגלל דבר. כן. זאת אומרת, זה לא רק במקרה שקרה לי עכשיו, אלא זה גם לא דברים. אני חיה בפנטזיה 3.5 שנים, שתהיה לי זוגיות עם אותה בחורה, שהיא תחזור, שאנחנו ביחד, זה מדומה לחלוטין. ואני מנסה כל כך הרבה פעמים לעשות את הצעד, לעזוב וללכת. כן. ולהפות מכל שלא תהיה לי משפחה יותר, כי אני רוצה לראות משפחה איתה, ולהתקדם מעלה. החלטתי שכל פעם מכתבת תודה, מכתבת תודה, לא נהיה יותר לבדה. ונורא רציתי, בחודש האחרון, כבר לקחת דברים, אמרתי, אוקיי, אני יותר המשפחה, לא תהיה לי משפחה יותר, אוקיי, זה לא איתה, בוא ניפרד ממנה. אני לא מצליחה, ניסיתי במשך 3.5 שנים, כמה וכמה פעמים, ניסיונות כדי לצאת משם. לא הצלחתי, ואז אמרתי, אוקיי, בואו, אוקיי, לא, היא לא תהיה איתי, אז לפחות, ופה בארץ אני לא מצליחה לעשות את זה, אולי כשאני אסע, אולי אני אגיד, אוקיי, אין לי כלום יותר פה, אין לי מה לעשות, לא נהיה ביחד, ולקבל את הלבדות, וקבל, אז אני אסע עכשיו איזה 3 חודשים, כן, כן. לפחות איזשהו משהו. אבל היא לא יכולה לנסוע. זה אותו דבר? השאלה שאני שואלת אם היא יכולה או לא. בגדול. המציאות היא זאת שתכתיב את הדברים, היא יכולה לנסוע? לפי היומיים האחרונים קצת פחות. אז כנראה זה לא רלוונטי. אז כנראה זה לא רלוונטי. היא תקועה פה. מי תעשה את זה? זה לאוקטובר. אז כרגע היא תקועה פה. היא צריכה להרגיש נעים עכשיו, נכון? אז לא תשאל את השאלה אם נמצא או לא נמצא. להרפות מהכל כאן עכשיו. זה אומר לוותר על הכל. לכאוב את הכאב של הפרידה פה ועכשיו, ולא בנסיעה. זה הכל. והיא לא מעיזה לעשות את זה כבר תקופה ארוכה בסורן. מקווה שהיא תעיז. בסדר, ילדה. ואלו הן שאלות אחרונות, סורן מאמין. כן, בבקשה. כן, ילדה, כן. כן, את. אני לירון. שלום, לירון. אני איפשהו מצליחה ליישם את מה שדיברת עליהם, כאילו להיות מודעת לזה, פתאום אני מוצאת את עצמי חושבת על אבל להורים שלי. ולחיות את הרגע, אני מוצאת את זה מתוך המקום של האימהות, ואני תוהה אם עכשיו אני עושה מהלך אגואיסטי בזה שאני מכניסה את הילדה שלי למשפחתון, וגם תהיה בת שנה וחודשיים כמעט, אבל אני תוהה כאילו אם זה מהלך אגואיסטי מהמקום של לפתח את עצמי על חשבונה. כן. מה הפחד שלה בזה? שימו לב, עלתה כאן שאלה, יש כאן מועקה. המועקה היא לא האם לשים את הילדה איפה? במשפחתון. המועקה היא אחרת. שימו לב, מה הפחד שלה בזה? מה יקרה אם היא תשים את הילדה במשפחתון? אני אצטרך לוותר על הילדה שלי, כאילו לוותר על עצמי, כאילו לוותר על היא צריכה ללכת בדרך שלה. היא מפחדת ללכת בדרך שלה, נכון? אז השאלה פה, איך היא מתגברת על הפחד של הדרך, של להצליח ללכת בדרך או לא להצליח ללכת בדרך. אז כאן סורן אומר, לא רק פתרון רגשי קיים. אם היא רוצה להרגיש בטוב אל מול הפחד הזה, עליה או להחליט שהיא הולכת בדרך, או להחליט שהיא מוותרת על הדרך שלה. אם היא תוותר על הדרך שלה, תהיה לה הרגשה נעימה? אם היא תחליט, ואם היא תפתח את השער, תעלה מעל המשוכה, מעל החומה, ותצליח ללכת, לא להצליח, רק ללכת בדרך, היא תרגיש הרגשה נעימה? זאת התשובה, נגמר. מאוד פשוט, הכל פשוט. עוד שאלות כאלו. הנה שאלה טובה הגיעה. כן, כן. אני רוצה לשאול. תאמר את השם, ילדה. לא, לא, לא. כן. אני רוצה לשאול שאלה עם סימן מציאות שחוזרת על עצמה בפעם שלי. ובכלל, אם היא לא גורמת למחלות, לסרטן וכל הדברים האלה, איך מתמודדים עם שנאה עצמית? כן.
כאילו, שאלה מאוד פשוטה. שאלה, תשנו את עצמכם, אתם מרגישים את זה, תרגישו את זה עד הסוף, תרגישו את זה כל הזמן שזה עולה. נכון. אבל אני גם רואה ש... אוקיי, אני נותנת לעצמי להרגיש את זה, אני לא שאני יכולה לברוח מזה כל כך מהר. כן. ואני גם קוראת ואני רואה ששנאה עצמית היא גורמת לסרטן. כל רגש שלא... רגע, רגע, הכל בסדר. כל רגש שלא מתבטא וצריך להתבטא איכשהו, ייצור מציאות שתבטא אותו. אז לפעמים רגש קשה אם בתוככם סרטן יבטא אותו. בסדר, יכול לקרות, במקרה השאלה זה לא סרטן, זה לא הדבר, זה לא העניין. הסיבה כאן, הפתרון הוא לא רק לשנוא את עצמה. יש סיבות ללמה אתם שונאים את עצמכם. ואתם שונאים את עצמכם, תקבלו את זה, תפסיקו להתייפייף גם בזה. אתם שונאים את עצמכם כי אתם לא מושלמים. וזכותכם לשנוא את עצמכם, כי אתם לא מספיק פה ולא מספיק שם ולא מספיק כאן. הפתרון הוא מאוד פשוט, בשביל זה קיים העולם הפיזי. תשתנו בצורה שתגרום לעצמכם לחוות את עצמכם, שבסוף היום תוכלו להגיד, היום אני לא שונאת את עצמי, כי הצלחתי היום לעשות אחת ושתיים ושלוש וארבע וחמש שלרוב הייתי עושה הפוך והייתי מרגישה שנאה עצמית. הפעולות האקטיביות שגורמות לכם להרגיש טוב יותר עם עצמכם זה הפתרון לשנאה עצמית. השינויים בחייכם, בהתנהלות היומיומית, יגרמו לכם לא לשנוא את עצמכם. ככה פותרים את זה, גם מביאים את הרגש וגם משתנים. להשתנות, להשתנות, להשתנות. ברור ילדה? נפלא, שאלה נפלאה הזאת הייתה. עוד צריך לסיים, עוד שאלה בבקשה, שאלות כאלו, הנה הנה הגענו. כן, כן. אני מרגישה שההתמודדות, כל מה שאנחנו מדברים פה במעגלים, ההתמודדות המטורפת במטריקס הזה, שבכלל קיים פה במדינת ישראל, כל הטירוף הזה והיום יום הפסיכי, ושבעצם כאילו נגזלים לנו החיים. כי הכל רץ מהר וזה, עכשיו אני מכירה אנשים, את הבן שלי, שבחרו לצאת מהדבר הזה, ודווקא מהקידוש של החיים, והלכו לגור בביירון ביי באוסטרליה לצורך העניין, כן. כל מיני מקומות אחרים, ואני לא חושבת שהם חטאו למקום הזה של הם לא מתמודדים, הם ברחו, לא, הם החיים מי אמר שהם חטאו לדבר כזה? ממש לא. לא, בסדר, והם מגדלים את הילדים שלהם במקום פסטורלי, למה לא? מצוין. למה לא? אז השאלה היא, יכול להיות שזה כן... כאילו, אני אומרת, לא, זה בסדר. האם מדויק... שאלת נפלאה, שאלה נפלאה. אני רוצה לצאת, אבל תכף אני רוצה לצאת את זה, אני כן רוצה לשבת ולחוות את החיים ביופי שלהם, בכיף שלהם, ועם התמודדות. ולא משנה איפה. נפלא, נפלא. אין ספק שאתם נמצאים במקום בעולם, כנראה עם הרטט אחד הקשים ביותר שקיים, ואתם נמצאים עם רטט מאוד אינטנסיבי, ואתם נמצאים במשימה לא פשוטה, ואם תצליחו פה, תצליחו בכל מקום אחר. ואין ספק שאם אנשים אחרים בוחרים ללכת, מתוך בחירה מדויקת לעבור למדינה אחרת, זה צעד נכון להם. השאלה היא אם זה נכון גם לכם. תבדקו, אם כן, אל תחשבו פעמיים, תעברו. אם לא, אם אתם מרגישים שאתם רוצים להיות פה, ואתם אומרים לעצמכם, רגע, אם אין פחד בעולם, ובוא נגיד, ואין פחד ואין מה לפחד משום דבר, כי זה בסך הכל חיים והכל שטויות, האם אני רוצה להתמודד עם הפחדים שלי פה, או לעבור למדינה אחרת? והתשובה היא פה. עליכם נשאר פה, זה דבר ראשון. הדבר השני, איך אתם פותרים את הבעיה שאתם נמצאים בה? תפסיקו להאשים את הבחוץ. כל מה שאתם נמצאים סביבכם זה אתם בלבד. זה רק אתם נמצאים בטירוף, בלחץ, בדאגה, במצוקה. תפתרו את זה בעצמכם, אתם תראו המציאות תשתנה סביבכם. נכון. פחד קיומי אמיתי. מצוין, פרנסה, בוא נתחיל עם פרנסה, היא מדברת על פרנסה, היא לא מדברת על יותר מדי. פחד קיומי, תבוא פצצה, תיפול, תמות, או הכל יהיה בסדר, טוב? הפחד הקיומי הוא הכלכלי. יש פה אנשים שחיים לבד, וכן, הפחד הקיומי שלהם, ובפרנסה. נכון, כל הכבוד. יפה, תודה רבה. היא יכולה להפסיק לדבר, הכל ברור. כולם מרגישים את הפחד הזה. מצוין. הפחד הקיומי. איך פותרים את הפחד הקיומי? נכשלים.
נופלים. לא, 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 היא עדיין מפחדת. זה אומר שהיא לא נכשלה מספיק. אז לא אצליח ולא יהיה לי כסף. מה אני אעשה? אני צריך למכור את הבית שכרגע קניתי. מה עוד אני אעשה? אני אוותר על הכל. אני אעבור לגור בצפון, באוהל או במקום שאפשר לזכור אותו ב-2,000 שקל בחודש, עם מיטה לילדה בצד ימין ועוד מידה בחדר אחד. אלך לעבוד במכולת, אתחיל ללמד ילדים ריקוד, כי אין לי ברירה, ואני אתחיל לעשות את החיים מההתחלה, אוי ואבוי, לקבל את המציאות הזאת. מה כבר יקרה אם תיכשלו? אז תחיו חיים ללא כלום. אז מה הסיפור? ממה אתם כל כך מפחדים? שלא יהיה לכם אוכל, יהיה לכם אוכל. שלא יהיה לילדים שלכם יהיה אוכל, יהיה להם אוכל. מה הפחד הכל כך גדול? טיפלו, תתרסקו, תתמודדו אל מול המציאות שאתם כל כך מפחדים ממנה. ואז אתם תגלו משהו מופלא. בבית הקטן הזה, בצפון, עם החנות מכולת והשיעורים לילדים, אתם תהיו הרבה יותר מאושרים. נעימים, שלווים ורגועים. צורה לא אומר את זה בשביל שהיא תבחר למכור את הבית ותעזוב את הקריירה ותלך לעבור לצפון לעבוד במכולת. אומר את זה בשביל שהיא תפסיק לפחד כל כך מהקיום ושתוכל להגיד בסדר, במקרה הכי גרוע זה מה שיקרה. לא כל כך נורא. אז משימה איתך לגמרי, כן. כשיש לך ילדים מתבגרים שהצרכים שלהם הם התמודדו. הם התמודדו. הם התמודדו, היא דואגת. היא דואגת, היא אגואיסטית. היא אומרת איך אני ארגיש אם הילדים שלי חסו, כי הם לא יכולים לקבל את הנעל שכולם מקבלים. הם התמודדו. הם יהיו בסדר, הם ילכו עם נעליים מהצפון וירוצו בין העצים וילכו וישבו וישחקו עם כלבים ויהיה להם חברים, הם ישבו על הדשא ויסתכלו על השמיים, ישירו שירים ויהיו רגועים ושלווים ללא חומר. זאת הברכה הכי גדולה שהיא יכולה להעניק להם. ממה היא כל כך מפחדת? ממה אתם כל כך מפחדים? שום דבר לא כל כך נורא. הפחדים שלכם כאשר הם הופכים למציאות הם תמיד הרבה פחות חמורים ממה שחשבתם כאשר פחדתם אותם. תתמודדו איתם, טיפלו פנימה, תחוו חוויה, תעבירו סרט בשלמות לגבי הילדים, לגבי המציאות, לגבי הכל, ואתם תראו שהכל בסדר. אתם אפילו תגידו, וואו, הייתי רוצה שזה כבר ייגמר עכשיו, שיתרסק הכל. ומה יקרה? תוכלו לחיות את החיים במרוץ בנעימות, ועוד דלתות ייפתחו, ועוד דלתות ייפתחו, ושוב תעשו את אותו תרגיל, ועוד דלתות ייפתחו, ושוב תעשו את אותו תרגיל, ועוד דלתות ייפתחו, ואז תוכלו לקנות לילדים כמה נעליים שהם רוצים. בסדר ילדה? מצוין. לשבת זקוף בבקשה. זה היה מאוד משמעותי בשבילנו הנושא הזה היום. הרגע, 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 בהצלחה לכם. סורן מבטיח לכם שאם תיקחו את המילים האלו, תתחילו לעבוד מתוכם, יהיה לכם פשוט נפלא. סורן היה שמח מאוד ומצטער שהרים את הכל, בסדר? מצטער שביטל את זה. סורן לא כועס עליכם, הוא אף פעם לא כועס עליכם. אוהב אתכם מאוד, רק לפעמים אין ברירה אלא קצת לצעוק עליכם בשביל שאתם תתעוררו. ובמקרה הזה סורן יודע איך לצעוק, עבר גלגולים שלמים בצעקות. אז עכשיו בבקשה, לשבת זקוף, לעצום עיניים, ואנחנו ניפרד ממכם. ביחד עם סורן, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה הראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה. שאיפה שלישית, נשיפה. אנחנו מודים לכם מאוד על האפשרות להיפגש פה איתכם. מאחלים לכם בהצלחה, אוהבים אתכם מאוד. אם אתם צריכים אותנו, פשוט לקרוא לנו. קראו לסורן, הוא יבוא בריצה. ויהיו קשובים. התשובות תמיד הן אותן תשובות. כל מה שאתם צריכים זה להיות טיפה אמיצים. תודה רבה. תודה, תודה, תודה.
אז תודה שבאתם. אני מאוד מאוד מאחל לכם בהצלחה בדבר הזה. אני כבר אישית מאוד מאמין בדרך הזאת, למרות שגם אני בלי ספק נופל בה עדיין. האמת שאני רוצה גם להגיד לכם, אל תרגישו רע עם זה שסורן יורד עליי לפעמים, כי כשהוא עושה את הדברים האלה אני לא נמצא איתכם. כשהוא בתוכי אני סוג שלו הולך לישון, אני מנסה כמה שיותר לא להתערב, אבל לפעמים יש דברים שהוא רוצה להגיד לי במצבים האלה, אז כשהוא יורד עליי זה לרוב כנראה פותח איזשהו נושא שאני צריך להיות גם קשוב עליו. אז להגיד לכם את זה, הוא מאוד אוהב אותי, אני מאוד אוהב אותו, והוא צודק, אני שמנמן, והוא צודק שאני אני עדיין לא אני לא חכם כל כך, אבל אני בדרך כמו כולם. וזהו, זה חשוב שתדעו שאני באמת מהחוויה היומיומית שלי, ואני עושה את זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, מנטר את הרגש שלי, עולה על מה הסיבה, פותר, נכשל, זורק, מרפא לתוך המציאות. זה אחלה. זה מתמודדות, אין ספק שזו תקופה של התמודדות מאוד אינטנסיבית לכולם, אבל זה מעולה. זה מתחיל להיות מאוד קל לעשות את המהלך הזה. וזהו. ואולי בזכות זה אני גם ארזה.